עומר שלנו, היום הוא יום מאוד מיוחד בחייך. זהו יום שיש לו משמעות מאוד עמוקה ביהדות. 8 ימים אחרי לידתך קראת את הברית עם אלוהים, כמעשה אברהם אבינו. היום אתה עולה לתורה, ובמעבר מילדות לבגרות, כל מצוות היהדות חלות עליך, ובעזרת השם כשתגדל, תתחתן כדת משה וישראל, ותמשיך את המסורת המפוארת של עמנו גם עם ילדיך. בימים אלו מדינתנו חובה תקופה לא קלה. ראה זאת כזכות לעלות לתורה בתקופה זו כאן במדינתנו, מדינת העם היהודי. ילד שלנו, לפני 13 שנים הגחת לאוויר העולם והקנית לנו את הזכות להיות הורים בפעם השנייה. הלידה שלך הייתה מהירה ובעוצמות גדולות. היית תינוק מתוק וסקרן עם חיוך ממיס וכובש, פטפטן עם שפה מיוחדת, וכל מילה ומשפט שלך גרמו לנו לאושר. עומר שלנו, אתה הופך מיום ליום לנער מדהים, אח מקסים לאחיך, מטפל, משחק, דואג לעידן וענבר בסבלנות ובאהבה, ותמיד שם בשבילם. חבר טוב לאחיך הגדול עמית, שתמיד תהיו אחד בשביל השני, ותזכור שהאחים והמשפחה הם החשובים מכל, גם אם לפעמים יש קשיים בדרך, תמיד תזכור שאחיך ואנחנו הוריך נהיה כאן בשבילך תמיד לכל דבר. אתה חבר טוב ואהוב עם נתינה גדולה, ובזכות כל אלה כולם אוהבים ורוצים להיות בקרבתך. תמשיך כך, תמיד תראה את הטוב בכל אדם, תדע לזהות ולפעול במצבים שונים בצורה חברית, תוך שמירה על ערכי כיבוד האחר. עומר, אתה ילד טוב, מדהים, נבון, שורר צדק, תמיד נכון לעזרה. האחריות וההשקעה שלך בכדורגל באים לידי ביטוי ואתה קוצר את הפירות. שתמיד תהנה מהדברים שאתה אוהב, תיתן את כל כולך ותחווה הצלחות רבות. אין לנו ספק שאתה יכול להגיע רחוק בכל דרך בה תבחר. אנחנו מאוד גאים בך ואוהבים אותך. אבא, אמא, עמית, ענבר ועידן. כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי. לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי. הגוזלים שלי יעזבו את הכלב, פרסו כנפיים ועפו. אני ציפור זקנה, נשארתי זקן. מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל שבא הרגע אז מחניק קצת בגרון, אז מחניק קצת בגרון. שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני, ומתחתם אני עדיין שר. היו כאן חכמים וגם צודקים,
היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים, בסוף קוראים לנו אחים, ברחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, מתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. הכי זורחות, היו כאן הזריחות הכי שוקעות, בין הכנרת למדבר תמיד הייתי מחובר, רק שהנוף לא ישתנה לי עד מחר. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, מתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו 1, 2, 3, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה תחליף עוד עבודה, ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה.
אז אני שר, והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי, איי, איי. באתי לעולם לתת את הזמן, אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. אורחים יקרים, היום אני חוגג את בר המצווה שלי, כאן בבית הכנסת בקיבוץ חפציבה, עם המשפחה שלי, החברים שלי, הבית שלי, כמיטב המסורת היהודית. ביום מיוחד זה אני סוגרת דלת ופותח חדשה. דלת הילדות נסגרת ודלת הבגרות נפתחת. האמת היא שאני נרגש ומלא ציפייה לקראת התחנה הבאה בחיי. תקופת ההתבגרות מציבה בפניי אתגרים רבים של נטילת אחריות ופיתוח הזהות העצמית. אל הדרך המאתגרת אני יוצא עם ארגז כלים מקצועי, אותו קיבלתי מהוריי. ארגז כלים המכיל משמעת עצמית, שמחת חיים, אהבה ועזרה לזולת. מי ייתן ודרכי תהיה קלה, נעימה ובטוחה. מי ייתן ודרכי גם תעניק נחת לכם הוריי ומשפחתי. משפחתי יקרה, בעת הזו רוצה אני להודות לכם על היותכם חלק מחיי. אבא היקר, אתה אבא אוהב, דואג, מפנק ותמיד משתדל לענות לכל רצון ובקשה. משקיע, מלמד ותמיד נכון בכל זמן לייעץ, להדריך ולומר את המילה הטובה. תודה לך על כל ההשקעה והרגעים המשותפים. תמיד אפשר לסמוך עליך שתהיה פה בשבילי. אמא היקרה, את אמא מאוד מיוחדת, אוהבת ודואגת. את כל כולך את משקיעה בנו, הילדים. אני מאוד מעריך שעמדת לצידי בכל עת שהייתי צריך. תודה על האוזן הקשבת, על העצה הטובה, על הדאגה התמידית ועל אינסוף אהבה שאת משתדלת להגשים לי כל רצון ובקשה, מבטיח שאבוא איתך לריצה הבאה. עמית אחי היקר, גם אם לפעמים אנחנו לא מסתדרים ורבים, אנחנו באותה מידה גם אוהבים וחברים טובים. תמיד יהיו לנו הזיכרונות של חוויות ובילויים משותפים, צפייה במשחקי כדורגל, סרטים, טורנירים בפלייסטיישן, שנהיה תמיד אחד בשביל השני בכל הרגעים. עמית, תודה לך על היותך אח מדהים. אני מאחל לנו עוד המון שנים של חברות. ענברו שלי המתוקה, את מכניסה לביתנו הרבה אור ושמחה, ולפעמים קצת דרמה. אחותי הקטנה, כיף לי לשחק איתך, להקריא לך סיפורים, סתם לרוץ, להשתולל וביחד בכל בו לקנות ממתקים. את מקסימה, חייכנית ומלאת אנרגיות ושמחה. אני שמח לראות אותך גדלה ומתפתחת. הפכת לילדה חכמה ודעתנית שיודעת בדיוק מה היא רוצה. תמיד תדעי שאני כאן בשבילך עם המון אהבה. עידנו שלי, גדלת והפכת לילד דעתן, סקרן וחכם, שואל שאלות ברומו של עולם. כיף לי לשחק איתך בכדורגל, גיבורי על ובמכוניות, להשתולל, לרוץ וסתם לעשות שטויות. כשאתה מבקש לשחק איתי כדורגל, לך אי אפשר לסרב. אחי הקטן, אותך אני מאוד אוהב. סבים וסבתות שלי היקרים, סבא מותקה וסבתא שרה ממגדליים. ממכם ספגתי ערכים וסיפורים רבים על אהבת הארץ, כיבוד הזולת והמסורת היהודית. יודע אני, גם בתקופה כזו, כמה חשוב לכם שיעלה למסיבות. תודה לכם על כל הפינוקים, על החום והאהבה. תמיד דואגים למלא כל רצון ובקשה. אתם דואגים לאחד את כל המשפחה, ואצלכם בבית כל מפגש משפחתי הוא חוויה. אוהב אתכם בכל ליבי, ומאחל לכם בריאות, נחת ואריכות ימים.
סבא מרדכי וסבתא סעה מהמושב. אצלכם כל מפגש הוא ממש מיוחד. נהנים משעות משותפות יחד במרחבים, ותמיד אתם מחבקים ואוהבים. סבא, איתך אני מבלה המון שעות עם אחי, בגן היפני, בבריכה, בגן השעשועים, בהרחבה. סבתא, תודה לך על האהבה ופינוקים, את תמיד מתייצבת כשההורים שלי מטיילים. אוהב אתכם בכל ליבי ומאחל לכם בריאות, נחת ואריכות ימים. דודים ודודות יקרים שלי, איתכם אני נהנה בכל מפגש. אתם חלק משמעותי בחיי. בכל חופש אנחנו נפגשים וממש עושים חיים. איתכם אני חווה אתגרים, טיולים, חופשות משפחתיות ומשחקי פורטנייט עד השעות הקטנות. אני מאחל לנו עוד המון שנים של חוויות משותפות, ושנשאר חברים בדיוק כמו שאנחנו היום. אוהב אתכם. ולכם, חבריי ואורחיי היקרים, תודה שבאתם לשמוח איתי ולחוות איתי את הרגע המרגש הזה. במיוחד בתקופה המאתגרת זו של מדינתנו. מי ייתן ונחווה ביחד עוד הרבה רגעים יפים, מרגשים ושמחים. אני מאחל לכל אחד ואחת מכם בריאות ואושר. מתפלל אני שכל החטופים וכוחות הביטחון יחזרו הביתה בשלום, שנדע ימים טובים יותר וניצחון לעמנו. אמן.